העונה החדשה של המכשפים. We have a spell to fix you right here. הקסם לא יוצא כמתוכנן. This is old. I have become a young boy. You must have left something out of the potion. I know what's missing. What? A little support. האם הם ימצאו את הכישוף הנכון? Max, drink this. It didn't work. והאם מקס יישאר מקסי לנצח? Maxine Russo. Not yay. And the deer and the antelope play. אל תפספסו את העונה החדשה של המכשפים מוויברלי פלייס. שני, ב-7:10, רק בערוץ דיסני.